התרבות התורנית בעיריית ירושלים על היוזמה הברוכה לסדרת מפגשי איכות בנושא החזנות והסתעפותה בשילוב עם גדולי החזנים ומיטב פרקי החזנות. מפגש זה הינו המפגש השלישי בסדרה. במפגש הקודם עסקנו בנושא הסולמות, המודוסים בעולם החזנות. לאלו שהצטרפו כאן נבהר בקצרה מהי סולם, או כפי שהוא נקרא, המודוס. סולם הינו סט של 8 צלילים, 7 מרווחים, 6 טונים. כשאנו מנגנים סט של 8 צלילים, קרי מדו עדו, אני אתן לכם דוגמה. שמענו זה הרגע 8 צלילים. אנו יוצרים גוון מסוים שלא יתאים לכל פרק בתפילה או בקטע החזנות. ולכן, בסולם שאני מנגן כרגע, אני לא יכול להתפלל, לדוגמה, את תפילת ההלל, כפי שאתם בוודאי מכירים. ברוכתו השם. זה משהו שונה ממה שניגנתי קודם. זה טורורורו. הסולם שונה, ולכן הגוון והצבע גם כן נשמע שונה. היום, מוריי ורבותיי, אנו נתמקד על הסולם הנקרא בפיהם של החזנים, סולם הפריגיש. ולמה הוא נקרא פריגיש? כי פריגיש דומה לסולם הפריגי, ולא ניכנס לנושא הזה כרגע. כל הפרקי החזנות שנשמע בפיהם של טובי החזנים כאן, בנויים על הסולם, על המודוס העתיק הזה, סולם הפריגיש. נשמע זאת בהמשך גם כן. לפני שנזמין את החזן שיבצע את הפרק הראשון, אני רוצה להדגים את הסולם, את הסולם הפריגיש. כפי שציינו, בניית הסולם היא על 8 צלילים. נשמע את הסולם. שמונה צלילים, אבל זה כבר שונה ממה ששמענו קודם.